הכנתי את הנשנוש הקרנצ'י של מסיבת יצירה. בואו נתחיל. לקחתי קרקר, מרחתי גבינה, הוספתי 8 רגלי בייגלה, וסגרתי מעל עם עוד קרקר. זילפתי עיניים מגבינה לבנה, והנחתי במרכז אישון קטן מזית. ובגרסה המתוקה מרחתי שוקולד, והכנתי עיניים מעדשים לבנות, ושוונץ קטן משוקולד. ולסיום, פיזרתי פירורי ביסקוויטים. קרנץ' מתוק מלוח, ימי! ניק ג'וניור.